نظرم همه چی رو میبرم اخری که هم میتگبر همه صدقت همه מי לך עוד משקה? רציתי לבוא לבקר אותך, אבל אני אגיד לך מה, היא פשוט, היא סידרה אותי עוד לפני שהספקתי להגיע אלייך, את מבינה? היא פשוט סידרה אותי, ואני חשבתי שהיא חיובה אותך. אנחנו חסכנו כסף כדי להתחתן, את מבינה, זה הכל בגלל אבא שלה, הוא היה כזה פרא אדם, והייתי, פשוט לא יכולתי לראות אותה סובלת. אני חייב לשלם לו כדי לקחת אותה. וחיפשנו בית, הייתי צריך לקנות לבית איפשהו. לכן סיפרתי לך שהיא אחותי. אני האמנתי בה. עד שהוצאתי את זה ממנה. ובסוף, בכלל, היא לא רצתה להתחתן איתי. מבינה? את יודעת מה היא עשתה? היא ברחה עם הכסף שלי. היא סוכן עם הורים, פילדלפי. את חייבת לתת לי עוד הזדמנות. היה לי כל כך טוב שם. זה היה כמו עושר, אנחנו יכולים להתחיל דף חדש. אני עכשיו עם איזה זקנה בכיכר בולטון. כל היום הפעמון מצלצל, לרדת, לעלות במדרגות. כן, רימיתי אותך, אני מודה, אבל אותה צריך להאשים. היא אשמה, היא סידרה את שנינו. יש בליבך חכמים, תני לי עוד הזדמנות.